תגידו את האמת, איך אתם מרגישים עכשיו? שלום וברוכים הבאים לפינתנו הכל קדוש, ערב שבת קודש, פרשת מצורע תשפ"ד, שבת הגדול. אנחנו פרשת מצורע, כן, התורה מלמדת אותנו מה זה מצורע. אומרים בעלי החסידות, מצורע זה מוציא רע, כל דבר רע לו. שואלים אותו, מה שלומך? אל תשאל על הפנים. איך בעבודה? על הלחץ, לא מצליח. איך האישה? נודניקית. הילדים? שרים לי את השכל, לא יודע מה לעשות. איך הבריאות? יהיה טוב. הוא לא יכול להוציא, ברוך השם, תודה לאל, כיף לי. אין בן אדם שלא מאותגר, שאין לו קשיים פה ושם, שהוא צריך להתגבר עליהם, וצריך להתאמץ, וצריך לצאת מהשגרה, ולצאת מהקופסה וכו'. כולנו כאלה, בשביל זה באנו לעולם הזה, אדם לעמל יולד. השאלה איך אתה מסתכל על החיים, על חצי הכוס המלאה, או על חצי הכוס הריק. כי לאף אחד הכוס לא מלאה. אז תשמחו במה שיש. מצורע זה אחד שכל הזמן מוציא רע, רע לו, לא טוב לו. הממשלה על הפנים, ביבי מרגיז אותו, האופוזיציה מרגיזים אותו, האיראנים מפציצים אותו, בבית ככה, השכנים ככה, בבית כנסת ככה, בבית ספר ככה. לא טוב, לא טוב לדבר כל הזמן רע, מה רע לי. בן אדם חשוב שיסתכל על מה טוב לו. לא שכל מיני יוציא רע, יהיה מצורע, מוציא רע, כל דבר רע. תוציא בכל דבר שהוא טוב, תמיד תלמד לשונך לדבר דברים טובים, כי החיים הולכים אחר הלשון. אם תדבר טוב, יהיה טוב. נכון? אומרים תחשוב טוב, יהיה טוב? אז אני אחזק לכם את זה. תחשוב טוב, תדבר טוב, תעשה טוב, יהיה הכי טוב. תמיד תחשוב טוב, תמיד תדבר טוב. יש לך עבודה, קשיים בעבודה? תודה לאל, יש עבודה. הילדים מרגיזים אותך? שתבח שבו איזה כיף שיש ילדים. יש כאלה שאין להם ילדים. האישה קצת נודניקית? יש כאלה שהיו שמחים לאישה נודניקית. אין להם אישה בכלל. תשמח במה שיש, תהנה. ותוציא רק את הטוב. יש דברים, יש חלק טוב עם חלק רע. את הרע אל תסתכל עליו, הוא לא קיים, ותעצים את הטוב. תדבר תמיד על הטוב, כמה שהוא טוב, ותהנה ממנו, ותתחכך בטוב. תדבר על הטוב, תשתמש בו, תעצים אותו, וממילא זה מה שיהיה לך. כתוב, סור מרע ועשה טוב. מה זה סור מרע? סור, תברח משם. אין פה פעולה שאתה צריך לעשות עם הרע. אתה רק בורח ממנה. הפעולה, העשייה, זה רק בטוב. ועשה טוב. כן? יש כאלה אומרים, אני מרחיק את הרע, עושה פעולה. לא צוות על להרחיק את הרע. כי כשאתה מרחיק את הרע, אתה עדיין מתעסק בו. אל תתעסק ממנו בכלל, סור ממנו, לך ממנו. לך, אין לך עסק שם. בעשייה שלך, מה שאתה כן עושה, זה רק בטוב. ועשה טוב. וממילא מעט מהאור דוחה הרבה מן החושך. ברגע שאתה מתעסק בטוב במוחין שלך, אין לך בכלל, שכחת כבר שהיה רע. כי אתה כולך בטוב. אז לכן צריך לזכור שאנחנו צריכים תמיד להתעסק בטוב, כמו שאמר דוד המלך בתהילים. אך טוב לישראל, אלוהים לברי לבב. רק טוב לעם ישראל. הכל קדוש.